ניסוי 21, מעגל RL טורי בזרם חילופין בהדמיה. אנחנו צריכים לבנות את המעגל הזה על גבי המחשב. בסרגל הכלים אנחנו בוחרים את מקור מתח החילופין, גוררים אותו, גם את סימון של ההרקה אנחנו גוררים, סוגרים את הסרגל של המקורות ולוחצים על הסרגל של הרכיבים. במעגל יש RL, R, L, סליל, משרן, ואנחנו מסובבים את הסליל כדי שיתחבר לנו כפי שהמעגל מסורטט. כדי לחבר את הרכיבים זה לזה, באמצעות העכבר אנחנו עומדים מנקודה של הרכיב עד לנקודה של הנגד. מקור המתח החילופין מכוון כאן ל-120 וולט 60 הרץ. אנחנו מעוניינים שהמתח יהיה 5 וולט. אנחנו משנים את המתח ל5, והתדר הראשון בטבלה 500 הרץ. אחרי ששינינו את המתח ואת התדר, אנחנו נחבר את מקור המתח לרכיבים למעגל RL. חיבור של נקודת הייחוס. אוקיי. במעגל הזה אנחנו מודדים שני מתחים, מתח על כל רכיב. אנחנו נגרור איתנו מכשיר מודד מתח, וולטמטר, לגבי כל רכיב. נחבר את המכשיר המדידה במקביל, כשמודדים מתח המכשיר צריך להיות במקביל לרכיב הנמדד. גם כאן אנחנו פשוט נשנה את שהצד המודגש המינוס יהיה לכיוון המינוס, ונחבר את מכשיר המדידה למדידת מתח על הנגד. מכשירי המדידה, ברירת המחדל שלהם הם מכוונים ל-DC. היות ואנחנו במעגל AC, אנחנו נשנה את תגית ל-AC, AC חילופין. אותו דבר גם את הסליל אנחנו נשנה לפי מה שרשום במעגל ל-50 מילי הנרי. אחרי שסידרנו את מכשירי המדידה מודדי מתח במעגל, אנחנו נפעיל את המעגל על ידי לחיצה על on-off, ונראה תצוגה של שני מכשירי המדידה. המכשיר הראשון מודד מתח על הנגד, 4.938 וולט, והמכשיר הזה מודד את המתח על הסליל, 786.4 מילי וולט. זה בתדר של 500 הרץ. כל שעלינו לעשות בניסוי הזה זה לשנות את התדר. אנחנו לא נוגעים בדבר, עוצרים את הפעולה של המכשיר ומשנים את תדר המקור מ-500 לתדר הבא שמצוין בטבלה 2 קילו הרץ. עכשיו כאן אנחנו משנים את זה ל2, כאן מעלים את זה לקילו הרץ, מהרץ לקילו הרץ. אחרי ששיניתי לקילו הרץ אני מפעילה שוב ורואה שיש שינויים במתח ורושמת את זה בטבלת התוצאות. זו הטבלה שאנחנו נדרשים לרשום UR, UL וכמובן את הזרם שאנחנו נמדוד אחר כך. זה ניסוי 21, ניסוי שכולו בהדמיה. כמובן שהמטלה הראשונה מצליחה לדעת את התרשים העקרוני ולבנות את המעגל על גבי המחשב בניסוי 21.